בדיוק כמו זה שאני קיים, זה בדיוק כמו זה שאני מדבר. אני מדבר בדיוק כמו אותה סיבה שיש פה קיר. זה לא שהקיר נמצא כי בנו אותו לפני 300 שנה, ואני מדבר כי אני איזה חכם גדול שמדבר. לא, יש קיר ואני מדבר. זה הכל. לרצות משהו זה דחף? מה זה שונה מזה שהקיר עומד פה? הדחף הוא גם כמו... יש מציאות, יש מציאות. במציאות הזאת, מה זה מציאות? מציאות זה רצף אירועים בזמן, נכון? כן. יש לנו מציאות. מה זה המציאות? המציאות זה מקום גדול. בסדר? מה זה המציאות? המציאות זה מקום ענק, אינסופי, שכל הזמן, שיש בו מלא דברים, שהם כל הזמן משתנים. נכון? בוא ניקח, עכשיו בוא נחשוב. כרגע יש פה קיר, נכון? כרגע אני מדבר. זאת אומרת, יש מציאות שיש בה מלא רגעים, שכרגע ברגע הזה הקיר עומד פה, ואני מדבר. באותו מידה יכול להיות שהקיר ידבר, ואני אעמוד, ושאני אשתוק. יכול להיות, תיאורטית, יכול להיות, פתאום יכול להיות שפתאום, פתאום, אני והקיר ידבר איתך. יכול? יכול להיות. יכול להיות, יכול להיות, מישהו יכול, יש מדען אחד בעולם שיכול להתחייב שלא? אולי פתאום ידבר. יש מציאות, יש בה כל מיני אירועים. כמו שיש כרגע קיר, ככה אני מדבר, זה לא שונה, זה חלק מהמציאות. כאילו יש משהו אחד, שהוא עושה שיהיה מקום אינסופי, ושהוא בכל רגע עושה את, את האירועים. עכשיו הוא רוצה שהקיר יעמוד, ועכשיו הוא רוצה שהקיר יעמוד, ועכשיו הוא רוצה שהקיר יעמוד, ולפני רגע הוא רוצה שהקיר יעמוד, ובעוד רגע הוא רוצה שהקיר יעמוד, ועכשיו הוא רוצה שאני אדבר, ועכשיו הוא רוצה שאני אדבר. בכל רגע, אתה מבין? ובעוד רגע הוא יכול לרצות שאני לא אדבר, ולפני רגע הוא רוצה שאני אדבר. ועכשיו הוא רוצה שתחשוב שאני מדבר, ועכשיו הוא רוצה שתחשוב שאני מדבר. לדוגמה, נגיד שאתה, אני אחדד לך, שתבין לאיפה זה מגיע. נגיד שאתה נמצא ברחוב, ואתה אומר, טוב, אני רוצה לחזור הביתה, זה עכשיו משהו גורם לך לרצות לחזור הביתה. ואז יש לך בראש, אוקיי, הבית שלי נמצא שם. זה משהו עכשיו גורם לך לחשוב שהבית שם. זה לא שהבית שם, ולכן אתה רוצה להגיע לשם. זה יש משהו שגורם לך לחשוב שהבית שלך שם, באותו מידה, המשהו זה יכול להחליט שאתה פתאום תחשוב שהבית שלך מקום אחר. יכול להיות דרך אגב שכולם מחליפים בתים בכל רגע. כי יכול להיות שכולם יוצאים לרחוב, ואז אלוהים מחליף להם את התודעה וכולם מחליפים תודעות. יכול להיות. זאת אומרת, כל רגע של מציאות זה אחד חדש, זה לא קשור לקודם בכלל. מה שקורה כרגע, רבי נחמן אומר, אל תהיה זקן. אל תחשוב שעכשיו זה המשך של הקודם, עכשיו זה אחד חדש, לא קשור לקודם. זה רצף של דברים. אנחנו לא בהמשך, אנחנו לא בהמשך, נכון, זה רצף של התהוויות חדשות. התהוויות חדשות. אבל זה לא המשך של הקודם. כרגע אני פה, לא קיבלתי לפה. כי כרגע אני פה. כי כרגע משהו גורם לי להיות פה. אני עכשיו פה, לא המשך של הקודם. אבל הרצף הוא גם תחושה. גם הרצף זה משהו שמתהווה כרגע, נכון? גם תחושת הזמן במקום, גם זה התהוות. תגיד מה כן הבנת? הבנתי. מה הבנת מכל הסיפור? שהכל זה רצף של תחושות. אוקיי, ש... בוא נעשה, בוא בשביל החידוד, בוא בשביל החידוד נגיד לפני ואחרי. מה הבנת לפני, מה אתה מבין עכשיו? לפני הבנתי שאני בחירה חופשית. אוקיי. ובעצם כל מה שקורה, גם מה שאני רוצה זה קורה מעצמו. לא, זה מה שאתה מבין עכשיו. לפני חשבת שזה המשך של הקודם. כן. שאמרת, למה זה קרה? כי אני עשיתי. כן. זאת אומרת, חשבת שמה שקורה, לדוגמה, נגיד עשית איזה בן אדם בונה בית, הוא אומר, אתה יודע למה יש פה בית? כי אני בניתי אותו. זאת אומרת, שהוא חושב שהבית הזה נמצא פה, כי קודם הוא בנה אותו. עכשיו אתה מבין, לא, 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 לא. קודם בניתי אותו כי משהו גרם לי לבנות אותו. עכשיו יש פה בית, לא כי בניתי אותו. כי יש משהו שעכשיו רוצה שיהיה פה בית, זה בכלל לא קשור למה שהיה קודם. כל מרגע של מציאות הוא בפני עצמו, הוא לא קשור לקודם. ואז המסקנה... לפני המסקנה. לא, הדבר הזה. זה מסביר בעצם שהתוצאה לא קשורה לסיבה. התוצאה היא התוצאה והסיבה ביחד. זה לא בגלל, כמו שתמיד אתה אומר בהרצאות, זה שהדלקתי אש, אוקיי? ושרפתי את הנייר, זה לא אומר שהנייר נשרף עכשיו בגלל הגפרור שהדלקתי. וואי, הלכת לליבוד. ברור. הלכת לליבוד בארץ, עם אליסה בארץ הפלאות. אם כל רגע ורגע מתהווה מחדש... מאוד פשוט. אז למה האש גרמה לנייר להישרף? וזה דברים מורכבים. שנייה, בוא נעשה פשוט, אוקיי? בוא נגיד, בוא נעשה פשוט, בסדר?
תחשוב על זה שכל המציאות הזאת זה סרט. כן. שמישהו מקרין אותו. עכשיו אתה מתעסק במקרה בסרטים. עכשיו אתה יכול לעשות סרט שלם, נגיד שמישהו אומר לך תצלם לי חתונה. מישהו אחר אומר לך תצלם לי הלוויה. עכשיו אתה יכול לעשות סרט ובאמצע החתונה פתאום זה ממשיך הלוויה. נכון? כמה מאמץ כרוך לך בלהפוך את החתונה ללוויה? בשנייה, אתה שם. מעכשיו זה... זאת אומרת שההלוויה היא לא המשך של החתונה, היא חדש. זאת אומרת שכל רגע בסרט הוא אחד חדש, אתה יכול לעשות סרט, יש חתונה, ובאמצע החתונה פתאום היא ספארי לשנייה. אם אתה מפרק את זה... רגע, שנייה. אתה יכול נגיד לעשות סרט חתונה, שבאמצע שמקרינים את הסרט חתונה, פתאום יש דקה של סרט מהספארי, ואז ממשיך החתונה, נכון? אם אני מפרק את זה ליד שלי? כן. כל פריים זה 24 פריימים. כל שנייה זה 24 פריימים. ולכל פריים, ב-24 פריימים, אין קשר בין אחד לשני? נכון. הקשר היחיד זה הבימאי שרוצה מה יהיה בסרט. הרצון שלך באותו רגע, זאת אומרת, אני כרגע רוצה בפריים הזה שיהיה קרה, בפריים הזה קרה, בפריים הזה קרה, בפריים הזה קרה. וזה גם לא נכון 24 פריים פר סקנד, כי בתוכנות המתקדמות יש לך מיליון פריים פר סקנד. אתה יכול לקחת את הפריים וגם אותו לעשות לאלף פריים. אתה יכול לעשות מצב שיהיה סרט של חתונה, שבפריים, נגיד תעשה סקנד, תחתוך אותו ל-24 פריימים, בפריים אחד תכניס שם תמונה של קוף, ושיראו את הסרט, בכלל לא יראו את התמונה של הקוף. לא יראו. נכון? כי העין... לא יכולה לראות את הקוף. נכון, אבל זה יכול להיות? יכול להיות. יכול להיות. זאת אומרת, ורגע, ואיך הקוף הגיע לפה? כי כרגע רציתי שיהיה פה קוף, זה בכלל לא קשור ל... נכון? אין איזה קשר לקודם. אין איזה. זה לא המשך של הקודם. זאת אומרת, שכשמישהו רואה סרט, כל רגע בסרט, זה לא המשך של הקודם. זה הוא שעשה את הסרט, עכשיו רצה שיהיה פה כך. הוא יכול להחליט בעוד שנייה שהסרט הזה ימשיך למקום אחר. כמו נגיד שאתה חולם חלום בלילה. אתה חולם חלום. נגיד אתה חולם שאתה נמצא בשוויץ. אתה יכול בתוך שנייה אחת לעבור לסין. על איך הגעת לסין? היית הרי לפני רגע בשוויץ. תסביר לי. מה אמרתי? מהחלום לדוגמה, תסביר לי. בעולם חולם חלום. הוא חולם שהוא עושה משהו, ובתוך שנייה אחת בחלום, אם נגיד לדוגמה נקרין את החלום שלך, נגיד נסה לחבר לך אלקטרודות שקורות מחשבות... אני רציתי לקשר את זה למה שדיברנו מקודם. זה אומר שכל רגע זה התהוות חדשה. אין קשר לקודם. יש משהו שמקרין לך את הכל. זאת אומרת שלדברים שמתהווים אין ממש משמעות? לא, זה שאלה אחרת. הרעיון הוא שזה לא המשך של הדבר הקודם. היום זה ראש השנה, נכון? מה המהות של ראש השנה? שזה נוצר היום. אתה צריך להבין שכל רגע זה נוצר עכשיו. עבדו עליך, שעברו לך שהיה אתמול, עבדו עליך, לא היה אתמול, זה עכשיו חדש נוצר. כשאתה בא הביתה ואתה אומר, וואלה, הבית הזה קיים פה כבר אתמול ושלשום, זה לא נמד. איך זה מתחבר לתחושה של הטוב והרע? קודם כל אנחנו מנסים להבין את המציאות. אם לא נבין את המציאות... אני לא מצליח להבין את המציאות דרך זה. אני לא מצליח להבין את המציאות דרך זה. תקשיב. מאוד פשוט. אנחנו ניסינו שהמציאות תהיה כמו הרצון. כן. אז אמרנו, בוא נשאל מה זה רצון, בוא נשאל מה זה מציאות. כן. אנחנו עכשיו מנסים להבין שהמציאות והרצון נוצרים בכל רגע מחדש. מה זה מציאות? מציאות זה משהו שנוצר. אני אתמול רציתי משהו. היום בבוקר קמתי עם אותה תחושת רצון, אבל זה לא מתהווה מחדש. אז זה כל הקטע שזה מתהווה מחדש. כאילו אתה חושב שזה רצף של מה שרצית אתמול, אבל זה התהווה מחדש. איך? באותה מידה אתה יכול לראות משהו אחר. אז מה? גם בסרט זה יכול להיות אותו סרט, אבל זה לא המשך של הקודם. מה הסיבה? אני אשאל אותך שאלה. נגיד שאנחנו לוקחים עכשיו סרט, ובדקה השלישית יש לנו חתונה, ובדקה הראשונה יש לנו חתונה. מה הסיבה שבדקה השלישית יש לנו חתונה? כי בדקה הראשונה יש חתונה? לא. כשמישהו הכניס שם את הפריים באמצע. כי הוא יכל באותו מידה הוא יכל להחליט שבדקה הראשונה היא חתונה, בדקה שנייה הלוויה. בוא נגיד ניקח שני פריים. נחלק אותו ל-24 פריים וניקח שני פריים. בפריים אחד אתה עושה תמונה של חתונה, הפריים השני אתה חייב לעשות בו חתונה, לא אתה יכול לעשות במשהו אחר. נכון. אז מה גורם לכך שבפריים השני יהיה גם חתונה? לא בגלל שבקודם, אלא שכרגע גם רצית. כן. הרעיון הוא שכל מה שקורה במציאות זה לא קשור לקודם. אני אתן עוד פעם דוגמה מהחלום. בואו, זה מסובך, אני לא מצליח להבין את זה. אז אתה, בסדר, מה קרה? אתה לחוץ? לא. לאט. זה יותר טוב מהסמים הכי קשים שלקחת פעם, אם לקחת. אני מבינה את זה?
מה, זה פעם ראשונה? לא, אני לא נחשפתי לזה עד עכשיו. נכון, בסדר, פעם ראשונה שהלכת, פעם ראשונה שראית דינוזאורים. רגע, מה זה? בוא נסביר לך מה זה. אוקיי. למזלך הגדול, אתה כבר מבין את זה. אני רק מעורר בך את הדברים שאתה כבר מבין את זה. אתה כבר מבין הכל. אתה רק מעוררים בך. אנחנו בסוף אמור לגרום לך להבין שאתה כבר אלוהים, כן? זה הרבה, להבין שאתה אלוהים זה הרבה יותר מורכב מאשר להבין את מה שאני אומר עכשיו. הכל כבר קם, אנחנו מעוררים את זה. אוקיי. בן אדם הולך לח... אנחנו מדברים, בוא נדבר על הסרט. אנחנו מדברים עכשיו על הרצון. אנחנו מדברים עכשיו על שניהם, על שניהם כישות אחת. יש ציר זמן. איך שניהם הולכים להיות ישות אחת? בוא נתחיל. מאוד פשוט, מאוד פשוט. יפה, מאוד פשוט. בוא ניקח עכשיו מצלמה. ונצלם את כל מה שקורה. בסדר? נצלם. בוא נניח שהמצלמה הזאת, היא מצלמת לא רק את החיצוני, היא מצלמת גם את הרגשות, ואת המחשבות, ואת התחושות, ואת הרצונות, ואת הכל. כי יש מצלמה שמסוגלת לצלם מחשבות, רגשות, תחושות, רצונות, פלוס מה שקורה. יש לנו מצלמה כזו, בסדר? נניח. עכשיו נצלם אותך, נגיד שעה אחת. נגיד צילמנו אותך שעה. נצלם אותי שעה, ש... אבל זה אומר שאנחנו מצלמים הכל. את הטלוויזיה פה ואת הרצונות. הכל זה כולל הרצונות, מחשבות, תחושות. אוקיי. ועכשיו אנחנו מקרינים את זה. כל פריים, מה יש לנו בפריים? יש לנו, נגיד שעכשיו, בן אדם נגיד זורק עליך אבן. אוקיי? ועכשיו אנחנו נצלם את זה. מה המצלמה תקלוט? היא תקלוט, אוקיי, אבן, פלוס. משה לא רוצה שיקרה לו משהו, בורך. פלוס משה מרגיש מזה רע, לא, בורך זה כבר ברגע אחר. אני רוצה בפריים אחד, בוא נחתוך את זה לרגע משה אחד. משה כואב. כן. יש לנו כאילו מציאות חיצונית של משה עם ראש מדמם ואבן מעליו. משה כואב, כאילו, תחשוב שעשית רע ב... לו, כואב תחשוב לו. תחשוב שעשית תמונה, צ'ק, וזה, צ'ק, צילמת תמונה אחת, פריים צ'ק. אחד. פריים אחד שהוא מכיל בתוכו את הכל, רגשות, רצונות, בעלפית השנייה. רצונות, רגשות, תחושות, מחשבות, הכל. אבל זה מציאות, נכון? זה מציאות. כן. אחר כך יש עוד מציאות, אחר כך יש עוד... מה זה סרט? סרט זה מלא תמונות. עכשיו, העולם שלנו זה סרט. יש מלא תמונות שהן רצות אחד אחרי השנייה. בגלל שזה דומה, זה נראה לך המשך. נגיד, נגיד אתה מתעסק בסרטים, נגיד הקטע... שנגיד עושה סרט מצויר. מה זה סרט מצויר? זה אינסוף תמונות שנראות לך כהמשכיות, אבל זה לא המשכיות, זה מישהו צייר את כל הפריימים. זה מישהו עשה פריים, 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 פריים. זה לא שזה באמת קרה. עכשיו, בגלל שיש דמיון בין הפריימים, לכן נראה לך שזה המשך. זאת אומרת, אם היה פריים אחד עגול, פריים שני מרובע, פריים שני משולש, אז לא היית רואה כלום, היית כאילו רואה ג'יבריש כזה. אבל בגלל שיש לך עגול, פחות עגול, פחות עגול, פחות עגול, אז נראה לך שהעיגול מתקטן, גדל. אבל זה לא נכון. זה יש פריים אחד ועוד פריים ועוד פריים ועוד פריים ועוד פריים, ורק נראה לך שזה רצוף. כאילו יש משהו שגורם למשה לכאוב, משהו שגורם למשה לרצות, משהו שגורם למשה לא לרצות. אז זה נראה לך שזה המשך, אבל זה לא המשך, זה כל אחד, זה אחד חדש בכלל. זה יוצא רגשות? לא, עוד פעם, הרגשות נוצרים, תבין, כל רגע זה אחד חדש, גם הרגשות שלך זה משהו שיוצר אותם. אתה מכיר את מיסטר קו? מרקב. מרקב, נכון? משהו כותב אותו, והוא עושה הרבה בלרש, המניאק הזה עושה הרבה, אני רוצה ואני עושה, אבל מישהו מצייר אותו. תחשוב שעכשיו מישהו מצייר אותך. מצייר אותך פירושו, מצייר אותך, את משה, מצייר את הרצונות. מצייר את המחשבות שלך, מצייר את הרגשות שלך, מצייר את הכל, כל הזמן. הוא מצייר את המקום הזה, הוא מצייר את הזמן, הוא מצייר את האירועים, הוא מצייר את הכל, כל הזמן. זה הבנתי. מה הבנת? שבעצם, אני התערבות. זאת אומרת, אני, זה שאני מרגיש ככה, זה הציור הזה, זה ההתערבות הזאת. משהו כרגע מצייר את זה. כן, משהו כרגע מצייר את ה... יכול להיות שהמשהו הזה זה כלום. זה משהו מצייר את זה עכשיו. זה, נכון, לא רק שאת היד משהו מצייר, זה שאתה יודע שמשהו, שזה משהו זז, גם את זה מישהו מצייר. זה גם ציור, התחושה הזאת שהדברים מתמשכים, שזה שיחה ארוכה עכשיו. גם זה שאתה חושב. זה גם כמו... גם זה שאתה חושב שאנחנו יושבים פה כבר שעה, גם זה עכשיו מישהו מצייר שתחשוב שאנחנו יושבים פה שעה. אז אני בעצם חלק מה... תסביר את מה שאמרתי עכשיו. גם זה שאתה חושב שאנחנו יושבים פה שעה, זה כי מישהו עכשיו רוצה שתחשוב שאנחנו יושבים פה שעה. באותה מידה הוא יכול לגרום לך לחשוב שאנחנו מדברים חמש דקות. אבל
תסביר. זה משהו שונה לגמרי, לגמרי, לגמרי מה שהכרת. אני עכשיו זז, מישהו מצייר אותי זז. נכון.